מזג האוויר ועונות השנה. היום מזג האוויר נעים מאוד. השמש זורחת והשמיים כחולים. אין ענן ורוח קלה נושבת מן הים. הציפורים מצייצות והילדים משחקים בגן. בחורף הימים קצרים והלילות ארוכים. מזג האוויר קר ויורד גשם ושלג. השמיים מתכסים בעננים, הכוכבים נסתרים, וכל רעם אדיר מתגלגל בחלל האוויר ונשמע אחרי הברק. הרוח חזקה, העצים מתנועעים, הים סוער והגלים גבוהים. האנשים לובשים מעילים, שמים כובעים על הראש ונושאים מטריות מפני הגשם. באביב הימים מתארכים והלילות מתקצרים. מזג האוויר נעים והטבע מתעורר לחיים חדשים. הרבה בעלי חיים מתעוררים משנת החורף שלהם. הפרחים פורחים, העצים מוציאים עלים ירוקים, והים חם ונעים לשחות בו. באביב גם רוח חמסי נושבת ומתחולל לעתים שרב. בקיץ הימים ארוכים והלילות קצרים. מזג האוויר חם מאוד, והאנשים נושאים שמשיות מפני השמש. האנשים לובשים בגדים קלים, הולכים לבריכות ולים ושוחים במים. בקיץ הילדות והילדים אוהבים לאכול גלידה. בסתיו הימים מתקצרים והלילות מתארכים. מזג האוויר מתחיל להתקרר, והרוח מתחילה לנשוב בחוץ. העלים על העצים משנים צבע, נושרים ומכסים את האדמה בצהוב ובחום. בסתיו גם מתחיל לרדת הגשם הראשון. מזג האוויר משנה את עצמו בכל עונה, ואנו אוהבים את כל העונות.